סקודה הציגה את תקווה ב-2005, אבל רק כרכב תצוגה. רק ב-2009 הוצג הדגם הסדרתי, ועכשיו הוצגה מפתיחת הפנים, וזה אותו החדש של אבא. היתי החדש מאוד דומה לדגם הקודם, והשינוי העיקרי הוא הפרצוף החדש עם הפנסים המרובעים במקום העגולים שהיו מקודם. סקודה לא שינתה את היתי מבפנים, רק ההגה חדש והסמל שעליו כבר לא ירוק. אבא אומר שיש המון צעצועים כיפים בתוך היתי. מערכת עם מסך מגע והמון תאים לכל הדברים שלנו. תראו כמה מקום יש מאחורה, אפילו פטריק יכול להיכנס לכאן, וגם יש מזגן. לבגז של אבא נכנס הכל. איזה מגניב האוטו של אבא שלי, הוא חונה לבד. אלון, אתה רואה את הפנס כאן? כן. אתה יודע שסקודה עשו דבר חדש? את הפנס של הבגאז' שולפים עם פנס כיס, שזה גם פנס חירום. הייתי קצת קשיחה בעיר, אבל עדיין מאוד נוחה, גם אם נוסעים בה קצת בשטח. לסקודה יש רק מנועי טורבו, ואבא מאוד אוהב את זה. אבא, סע לאט, יש לי בחילה. אצלנו במשפחה מאוד אוהבים סקודה יטי החדשה. יש בה הרבה מקום לכולנו, היא חזקה ונוחה, ואפילו אפשר לנסוע בה קצת בשטח. אבא אומר שזה אחלה אוטו.